לא יאמן כמה שנים. כיף. מה זה 20 בערך, לא? בדיוק 20. את יודעת, לפעמים נראה לי שאת הסיפור שלי הכי טוב לספר מהסוף להתחלה. בעצם מי כמוך יודע. אחרי שנפרדנו, גיליתי שאני בהיריון. החלטתי להשאיר אותו. את אחרי חיים שלמים וחושב שאתה מכיר את עצמך, אבל עכשיו אני מרגיש שעד שאני לא אכיר אותו, אני לא יודע מי אני. אתה אבא של אדם? כן. למה? אמרו לנו שאבא של אדם מת, הוא טבע. פגשת אותה? כן. נראה לך היא רוצה אותי? אתה יודע ששום דבר טוב לא יצא לו במורה שלו המקסימה הזאת. אתה לא יכול להגיד כלום. היא הכללה של האישה הזאת. מישהו אמר לי פעם שאף אחד לא יכול לחזור אחורה וליצור התחלה חדשה לגמרי. אבל כל אחד יכול להתחיל עכשיו וליצור סוף חדש לגמרי. אתה גם יכול.